אלוף המדרור, בבקשה. שלום. אני לא אזכיר אף אחד בשם, אני רואה פה מפקדי ופקודי, אז אני צריך להיזהר משני הצדדים. אני מתנצל לפני כולם, אבל פשוט התחייבתי במקום אחר, ולא תיארתי לעצמי שבצירוף של שני אלופים בוגרי חיל האוויר, הלוח זמנים כל כך משתנה, אבל תמיד היו בעיות עם הזמם של חיל האוויר. תראו, השאלה שאנחנו נשאלנו היא שאלה שניתן לגשת אליה מכל מיני כיוונים. אני אנצל את העובדה שיש לי אמא חכמה, ואני אתאר את המצב במשפט אחד שלה. אני חושב שזה ייתן איזה תמונה על הגישה האסטרטגית שלי לנושא הטרור. אמא שלי אומרת שיש מדינות שיש להם המון בעיות, יש להם הוריקנים ויש להם רעידות אדמה וכיוצא בזה, בעיות בלתי פתירות. לנו יש טרור, וצריך ללמוד לחיות עם זה, ומדי פעם לטפל בזה, כי זה הפך להיות יותר מדי פוגעני, אבל צריך לדעת שזה כמו הוריקן, זה יחזור. ואני חושב שבהסתכלות ארוכה על פני ההיסטוריה של העם היהודי בארץ ישראל, מהמאמר של בלינסון עד מתי בשנות ה-20, ועד עכשיו, כמעט, אנחנו מתקרבים ל-100 שנה, כמעט לא הייתה תקופה שלא היינו צריכים להיאבק נגד הטרור. והשאלה היא לא אם אנחנו יכולים, עם כל הכבוד לדנה, אנחנו יכולים הרבה יותר ממה שעשינו. השאלה אם נכון להוציא את האנרגיה שלנו על איזשהו דבר שבסופו של יום כנראה לא ניפטר ממנו לגמרי, או גם אם ניפטר ממנו לגמרי, המחיר הוא כל כך גבוה שלא כדאי לשלם אותו, משום שלמדינת ישראל יש גם בעיות אחרות שצריך לטפל בהן, וכדאי לשמר את האנרגיה של מדינת ישראל לבעיות היותר גדולות והיותר חשובות, ויש לנו כמה כאלה מעבר לפינה כבר היום, ויכול להיות שעוד יצוצו, ולכן צריך להסתכל על זה לא מנקודת המבט של האם אנחנו יכולים, אלא האם נכון עם מה שאנחנו יכולים להוציא את האנרגיה הזאת. אז אני חושב שזאת צורת ההסתכלות הכללית שצריך להסתכל על הבעיה הזאת. הדבר השני שאני רוצה לומר, שביחס למבצע הזה, וזה כבר יותר קונקרטי למבצע, השאלה מה נכון לעשות עם עזה שדן נגע בקצה היא שאלה מאוד מאוד גדולה. איך אנחנו רואים את המעמד של עזה בעתיד, את ההשתלבות שלה בתמונת המזרח התיכון, המיקום של החמאס במזרח התיכון, תזכרו, זה גוף האחים המוסלמים הראשון שזכה לשלוט על טריטוריה ועל בני אדם, ואיך אנחנו מאפשרים לו להצליח, לא מאפשרים לו להצליח. יש פה אינטרסים שהם מעבר לשאלה שבינינו לבין החמאס. האם מה שאנחנו רוצים שזה עזה תהיה חלק מההסדר, אם יום אחד יהיה הסדר עם הפלסטינים ביהודה ושומרון, או שזאת בעיה אחרת שצריך לטפל בה בדרך שונה? האם זה אזור עצמאי או שזה חלק מההסדר הכולל? האם אנחנו רואים שם איזושהי מידה של אוטונומיה, או שזה ממש מחובר ליהודה ושומרון, או שבכלל אנחנו משאירים אותו בתור איש שנשלט, שמוקף משלושת צדדיו על ידי הים, מצרים וישראל? כל עוד מצרים היא כזאת, אז היא גרועה מבחינת החמאס לפחות כמו הים. במבצע הזה צריך לומר, לא עסקו בשאלות האלה, אפילו לא שאלו את השאלה איך המבצע תורם למשהו שאנחנו רוצים אותו בסוף, בין השאר כי מדינת ישראל אף פעם לא ישבה והגדירה לעצמה מה היא רוצה, מלבד סיסמת הבידול שלעולם לא חשבתי שהיא ניתנת לביצוע האמיתי, ואני לא חושב שהיא מורה דרך טוב בהתנהגות כלפי עזה, מלבד בנושאים טקטיים. השאלה במבצע הזה הייתה הרבה יותר פשוטה ומוגדרת. מה נכון לעשות כאשר האיום מתוך עזה הגיע לרמה שמדינת ישראל לא יכולה להמשיך ולחיות כאילו לא קרה שום דבר? ולהתייחס אל האיום הזה רק לחלק הצבאי, ולא לשאול את כל השאלות הפילוסופיות שהן מעניינות, אבל צריך היה לדון בהן לפני המבצע, ואם אפשר לחבר אליהם את המבצע, והדבר הזה לא נעשה. ובסופו של דבר, שמסתכלים על הבעיה בצמצומה, ואני מודה שזו הסתכלות מצומצמת, עמדו בפני מדינת ישראל בסך הכל שתי אפשרויות. וכל השאר, עם כל הכבוד לכל האנשים שזרקו סיסמאות, מנרוצץ את ראש הנחש ואז נחזק את אבו מאזן בצד השני, חסר משמעות מעשית במובן הזה שאי אפשר לחבר את זה לאיזשהו משהו מעשי בשטח.
אי אפשר לחזק את אבו מאזן. אבו מאזן, יהודה ושומרון גדולים עליו. בלי צהל לא היה היום אבו מאזן ביהודה ושומרון, שלא יהיו שום אשליות בעניין הזה. 90% מאנשי החמאס שנעצרים, נעצרים יותר מ-90%. אנחנו עוצרים אותם, לא אבו מאזן, עם כל הדייטון פורסס שלו. אין דרך להוסיף נפח לאבו מאזן כשאין את הנפח הזה. חבל, אבל אי אפשר. ואותו דבר, זה לא איזה נחש, אם נגיע לראש שלו, ניתן לו מכה ואין נחש. זה לא, חמאס עבר את השלב הזה. היו פעם כאלה ארגונים, מישהו זוכר ודי החדד. הלך ודי החדד, הלך הארגון. זה לא המצב בחמאס. נגיד שהיינו הורגים את כל מי שהיה מתחת לבית חולים שיפנו, אז מה? היו, כולנו היינו שמחים, צהלה ורינה ברחובות תל אביב, אבל חמאס היה ממשיך להתקיים. מבחינת יכולות הביצוע שלו, דרך אגב, שני החבר'ה ברפיח יותר חשובים. ולכן בסוף מפני מדינת ישראל עמדו רק שתי אפשרויות, וכל השאר סיסמאות ריקות מתוכן. או ללכת לאירוע ארוך של לחימה מתמשכת, שבסופו הסדרה, כאשר ברור שברגע שמתחילה הסדרה, מתחילות ההכנות למבצע הבא, על ידינו ועל ידם, והשאלה היחידה ששואלים את עצמנו זה איך אנחנו דוחים את המבצע הזה ככל שאפשר, או להחליט שאנחנו מתייחסים לעזה כמו ליהודה ושומרון, כובשים את עזה, מבצע שהיה לוקח להגיע לנקודות החשובות שבוע, 10 ימים, מנקים את עזה, היה לוקח בין חצי שנה לשנה, מאתרים את כל המשגרים, עוצרים את כל המחבלים, מי שלא מסכים להצר הרוגים אותו, מפוצצים את כל המנהרות שישנן בעזה, יש, לא יודע, עשרות אם לא מאות קילומטרים של מנהרות מתחת לעזה, ו... שולטים בעזה, כי אף אחד לא היה לוקח את האחריות. עזה הייתה הרוסה, והיינו צריכים לדאוג בעזה ממים ועד חינוך, מחשמל ועד תרופות, כי אף אחד לא היה נכנס לעזה, ובטח לא היינו יוצאים, כי לצאת זה היה הדבר הכי מטומטם, היינו משלמים את כל המחירים, ובסוף מקבלים בחזרה עזה עם חמאס, אז בכלל אין בזה שכל. אז אם כבר נכנסנו, כנראה שהיינו נשארים, שולטים בעזה בלי האדמיניסטרציה שיש ביהודה ושומרון, כי האדמיניסטרציה היא חמאס. אבו מאזן לא היה ממהר להציל אותנו, והיינו גם צריכים לבנות את עזה מחדש, כי זה היה עלינו, כי זו הייתה אחריות שלנו, והיינו צריכים לטפל בחורף הקרוב בעשרות אלפי עזתים שלא היה להם איפה לגור. אני חושב שבסוף מה שמדינת ישראל החליטה, יש לגיטימיות דרך אגב בשתי האפשרויות. מישהו נתן לי את הדוגמה, הוא אמר, זה כמו מחלה. תאר לך שאתה בא לפרופסור הכי טוב בעולם, אתה יודע שאתה לא צריך ללכת לסקנד אופיניאן, ואתה... אם כי אתם יהודים לא יכולים, ההגדרה של בית חולים יהודי זה the one in which you take the second opinion first. אז, אבל נגיד שיש כזה מצב, נגיד שיש כזה מצב, והלכת לפרופסור הכי טוב בעולם, והוא אומר לך, תשמע, יש שתי אפשרויות לטפל במחלה שלך. אחד, ניתוח. אתה הולך עכשיו ניתוח, אני אישית אנתח אותך, אבל אני מוכרח להגיד לך כמה נתח. 10% יוצאים במקביל לקרקע. אתה, זה הסיכון שאתה לוקח. אבל אם הניתוח יצליח, אז אתה תחיה כמו בן אדם רגיל. תרופות פה ושם לאיזון, תחיה כמו בן אדם רגיל. האפשרות השנייה, אין ניתוח, אבל תדע לך, המחלה הזאת כל 4-5 שנים חוזרת. ונצטרך לקחת תקופה של בין 3-4 חודשים כל 4-5 שנים, אנחנו לא מכירים את המנגנונים, הם מאוד אישיים. אבל תקבל טיפול במהלך התקופה הזאת, ואחרי התקופה הזאת, בין 4 חודשים כל כמה שנים, תחיה חיים רגילים. אתה יודע, תרופות פה ושם לאיזון, אבל חיים רגילים. מחצית האנשים היו בוחרים בניתוח, ומחצית האנשים היו בוחרים בטיפול כל 4 שנים, ושתי החלטות לגיטימיות. ולכן, אני לא אומר ששתי החלטות לגיטימיות ביחס לעזה, ברור לכם מה הנמשל של המשל הזה. אבל מרגע שמדינת ישראל החליטה שזה מה שהיא רוצה, וזה מה שהיא החליטה, אני חושב שצריך לתת ציון גבוה לממשלה על שני דברים. אחד, זה שהיא הלכה על הקו הזה ולא סטתה ממנו. ולא הסכימה לקבל המלצות למבצעים מפוארים שהיו מביאים רק דבר אחד, יותר צרות בלי שום תועלת. כי או שאתה מוטט את החמאס או שאתה לא מוטט את החמאס. אין פה חצי דרך, אין פה חצי הריון. ביטור עזה, זה היה פעם נכון שעזה הייתה תלויה בפילדלפיה, זה כבר לא נכון. חטיבת שריון לבית חולים שיפה. נו, היא נכנסה, הרגה את מי שהרגה ויצאה. מה הרווחנו מהעניין הזה? מלבד, אני לא יודע עוד כמה הרוגים בצד שלהם ובצד שלה. העובדה שהממשלה לקחה קו והלכה עליו היה מאוד מאוד חשוב. לצבא זה קריטי. הבעיה העיקרית ב-2006 לא הייתה כל מה שאנשים אומרים, הייתה במקום אחר, הייתה בזה שהממשלה זיגזגה.
וכל חצי יום שם כל חטיבה קיבלה מבצע אחר, ובאמצע הפסיקה אותו ושלחו אותה. הצבא לא יודע לעבוד ככה. זה לא פולקסווגן, זה מסעית גדולה. צבא, ברגע שהקברניטים החליטו ומותר להם להרהר ולהחליט ולשמוע 12 דעות עד שהם מחליטים. once הם החליטו ונתנו לצבא פקודה, מאוד חשוב שישמרו על הקו. זה שהממשלה לא זיגזגה לזכותה. הדבר השני זה שהממשלה, לפחות ראש הממשלה, היה מאוד ברור מההתחלה. הוא אמר, אני רוצה שקט מורת שקט. אני לא מחפש שום דבר גדול, אני לא רוצה שום דבר גדול, ולא נתן לכל מיני חלומות בהקיץ להסיט אותו. השפה ברורה מול הצבא. וזה התבטא בצורה מאוד חריפה ברגע שצריך היה לקבל החלטה כשנגמרה הריסת המנהרות. דרך אגב, אני אומר לכם באחריות, לא הייתה שום הפתעה בנושא המנהרות. הייתה בעיה למבוגרים בינינו, בעיית הסאגרים. הרי לפני יום הכיפורים, ירו עלינו סאגרים ברמת הגולן, באחד הקיתונים. אמן הוציא עשרות פרסומים על סאגרים. מי לא ידע על סאגרים? יש הבדל כנראה בין לדעת לבין להבין ולהפנים. ידענו על המנהרות, לא הפנמנו. אני אומר את זה באחריות, כי שנה וחצי לפני המבצע, ראש הממשלה אמר לי, שמע מדרור, אני מודאג מהמנהרות, תבדוק אם מטפלים בזה. ועשיתי את הבדיקה, דיווחתי מה שדיווחתי, החלטתי מה שהחלטתי. גם אני לא הבנתי את המשמעות. ואני יכול, וזאת כנראה הייתה הבעיה, נדמה לי שראש אגת אמר את זה in so many words בדברים שלו, וכל הצבא, כל הכבוד לצהל שהוא מצא סידורים תוך כדי, אבל כמובן לא צריך להגיע למצב הזה. פעם היה בצבא מנגנון שנקרא אורות אדומים. יכול להיות שצריך להחזיר אותו ולמצוא איזה מנגנון אחר שיעשה את זה, אבל זה עניין צדדי, אני לא רוצה לעסוק בו. הדבר השני זה היה הבהירות לצבא. תראו, הכוחות הקרקעיים הוכנסו. הם הוכנסו לצורך דבר מאוד מוגדר, מאוד מצומצם, מאוד ברור. ללכת צעד אחד קדימה עם כל הצבא הסדיר, לאתר את פתחי המנהרות ולהרוס את המנהרות. היו כאלה שחשבו שזה צריך להיות פתח להרחבה וזה רק תירוץ. אני חושב שפה בעניין הזה ההבהרה שנעשתה לצבא מתחילת האירוע הזה, שבו היה ברור לצבא שזה לא פתח לשום דבר אלא זה סוף הדבר, הייתה מאוד מאוד חשובה. והדבר האחרון שאני רוצה לומר, כדי לאפשר גם לעמיתי לדבר. צריך להיות מאוד מאוד זהיר עם הלקחים מהמבצע הזה. זה מבצע מאוד מיוחד במינו. מאוד מיוחד במינו. נלחמנו באזור מאוד מצומצם. הוא קטן, אני חושב, פי שלוש או משהו כזה, רק דרום לבנון. עזבו רגע את כל לבנון, רק מדרום לבנון עד איטליה. זה אזור שיש בו מרכיבים מאוד מאוד ייחודיים, אבל צריך לזכור, צהל לקח את כל הצבא הסדיר שלו, עשה צעד של מייל אחד קדימה, זה הכל. תמרון זה מילה, הייתי אומר, לא הייתי משתמש במונח תמרון. צהל השתמש בכוחות היבשה שלו, תמרון לא היה שם. כל הצבא הלך צעד אחד קדימה, נעצר על הקליפה של ההגנה של החמאס, חיפש מנהרות, הרס אותן ויצא החוצה. צריך להיזהר פה, זה לא מלחמה, זה לא תמרון, זה מבצע מאוד מאוד ייחודי, שנעשה כאשר חלק ניכר מהלחימה נעשה על ידי חיל האוויר וחיל המודיעין, באפס אופוזיציה מהצד השני. אין להם שום אמצעי להגן על עצמם, לא מפני חיל האוויר ולא מפני האמצעים המודיעינים שלנו, מלבד המנהרות. ולכן אנחנו צריכים להיות מאוד מאוד זהירים, לא ליפול פה בפח של המבצע הייחודי הזה, שהיה מאוד קשה ברמה הטקטית, כי זה אזור בנוי עם מנהרות, זה המקום של החיילים הכי קשה לתפקד בו. אבל אסור להתבלבל, העוצמה של הלחימה הטקטית אסור לה לבלבל מבחינה אופרטיבית ואסטרטגית, זה אחד המבצעים הכי קלים שמדינת ישראל תצטרך להתמודד איתם בשנים הקרובות, ואסור להסיק מהבעיות ברמה הטקטית על המורכבות ברמה האופרטיבית, בוודאי לא האסטרטגית. ובסוף רק הערה, בגלל שדן אמר מה שאמר ואני לא יכול להשאיר את זה בלא תגובה. קודם כל, המבחן, אתם לא צריך לומר, ג'ון ליין נשאל בשעות ה-50 מה דעתו אחרי 200 שנה על המהפכה הצרפתית, והוא אמר, it's too early to judge. אז it's too early to judge. אנחנו באמת לא יכולים לשפוט. מה שיקבע באמת זה אורך זמן ההסדרה. ככל שזה יימשך יותר, אז אנחנו נבין שהמבצע הזה היה יותר מוצלח. אם האש תיפתח מחר בבוקר, כולם יבינו שזה הכישלון. אני מעריך, אני לא יודע, אני מעריך שזה יהיה יותר ארוך, לא רק בגלל תוצאות המבצע, אלא בגלל הצירוף של תוצאות המבצע ואיזה ממשלה יש במצרים. שני הדברים האלה ביחד יבהירו לחמאס שלא כדאי לו, אבל זאת הערכה, אני לא יודע. יש דבר אחד שצריך להיזהר ממנו. נכון שהמלחמה היא לא רק בשדה הקרב, ונכון שיש חשיבות גדולה מאוד מה אומרים ב-BBC ומה אומרים ב-CNN,
אני יכול להגיד לכם מה היה לי בצ'אנל 4, אמר לי המראיין הבריטי, הוא אמר לי, אבל בסוף זה הכל בגלל ההתנחלויות והמתנחלים. אמרתי לו, תשמע, אדוני, תסלח לי, אנחנו ב-2005 הוצאנו את כל ההתנחלויות, ואין שם אף מתנחל, אפילו לא אחד. הוא לא יכול לקח לו שנייה, הוא אמר, it doesn't matter. עכשיו, אנחנו צריכים מאוד להיזהר מלקבוע את המדיניות שלנו על פי מה שמתפרסם ב-BBC וב-CNN. צריך לקחת את זה בחשבון, צריך להילחם נגד זה, צריך לעבוד חזק עם דובר צהל, אבל אם מדינת ישראל תקבע את המדיניות שלה לפי מה שמפרסמים ב-BBC וב-CNN, באמת אין לנו תקומה, צריך להבין, זה, תזכרו את הבחור מ-Channel 4, שאני לא יודע את השם, זה סנור נדמה לי. צריך לקחת את זה בחשבון, אבל במידה הראויה, והיות והוא הזכיר את קנה, טעות שהפסקנו בקנה. תודה רבה.